אני רוצה שתראו את הפרסק עם שקע, ויש לו שקע בשתי הצדדים במקרה הזה. כאילו אתה יכול להסתכל על שקע מפה ולהסתכל על שקע מפה, ככה זה נראה. ומצד שני יש הפרסק עם בליטה. אז בהפרסק הבליטה היא ממש בקצה, ככה ההפרסק יושב. במנגו הבליטה היא בצד, הבליטה היא פה בצד. נזכרתי שראוי לציין שהפרסק הזה, שתי הפרסקים למעשה הגיעו מאותו דוכן, הם כנראה הגיעו מאותם עצים אפילו, מאותו פרדס. זאת אומרת שבאמת ייתכן שיש עץ אחד שיודע להביא גם זכר וגם נקבה, גם בליטה וגם שקע.